אני מלמד כתיבת סתם, את כל התחום של הסתם, עושה גם הצגות בסתם, ובעזר השם יתברך, בתקיעת שופר. לפני כ-12 שנה, התקשר אל היהודי, אמר לי אני צריך רב לקהילה בגבעתיים. הגעתי, הייתי רב, חזן, והגיעו ימים נוראים. מי עולה חזן ימים נוראים? אתה עולה. מי תוקע בשופר? הוא לי, בעל תוקע יש לנו. מי הבעל תוקע? הוא יגיע, אתה תראה אותו בשבת. הגיע יהודי קרח, שם את הכיפה, אני יודע שהוא גם לא חובש כיפה ביום יום, והגיע עם שופר. אמרתי להם, תראו, אבא שלי אמר שמישהו חזן הוא צריך להיות בעל תוקע. אמרו, טוב, אם אבא אמר, אבא אמר, אתה בעל תוקע. אבל יש לנו חזן, יש לנו שופר של בית הכנסת. בזה אתה צריך לתקוע, לתקוע למה זה של סבא שלי. טוב, אני התחלתי עם האבא שלי, הוא הלך לסבא שלו. מאיפה הגיע השופר הזה? אין לך מה לדאוג, זה שופר בבלי, זה... לא ידעתי איך לתת לי השופר. אמרתי לו, תן לי לתקוע בו. עזרתי לעצמי לא לתקוע, אמרתי לו, אני צריך שופר, אני לא מצליח לתקוע בשופר הזה. יכלתי לתקוע בשופר או לא? השופר הזה בלי כשרות, הגיע משום מקום. אז יש שני חלקים, יש חלק אחד שהתעסקנו בו הרבה, תקיעות, אשרת, מה צריך לתקוע, איך לתקוע, איך נשמעת התרועה. היום אנחנו נדבר על המקורות, תהליך עשיית השופר, הצורך בתעודת כשרות, אם צריך כזאת תעודה, על השופרות הכשרים והפסולים, מנהגי עדות, צורת השופר, גודל השופר, הקול של השופר, ובעזרת השם נוציא אתכם עם הרבה פרקטיקה, איך להחזיק שופר. יש לנו שופר טוב, אנחנו לא מצליחים לתקוע בו. אז כשנבין את הייצור, נבין איך גם נתאים שופר לפה שלנו וניקיון השופר. יש המון שופרות, זה צילמתי אתמול ברמת הגולן. כל שופר כאן זה משהו אחר. בוא נתחיל, בעזר השם יתברך. המקורות לתקיעת שופר. בחודש השביעי מקרא קודש, באחד לקודש מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. כיוון שתרועה זו בשופר, מניין שתרועה זו בשופר, שואלת הגמרא. כתוב תרועה. אולי אפשר לתקוע בצינור? כל דבר אפשר לתקוע בו. ועוד מעט נסביר למה. ועברת שופר תרועה. דבר אל בני ישראל בחודש השביעי באחד לחודש. זיכרון תרועה, לומדים תרועה, תרועה. מה פה שופר? גם פה שופר. יום הכיפורים, ועברת שופר בחודש השביעי בעשור לחודש. תעבירו שופר בכל ארציכם. זה יום הכיפורים של יובל. ויום הכיפורים שלנו, אין מצווה לתקוע, זה רק מנהג. תענית, תקו והריעו ותקו. למעשה החיוב היחיד של תקיעת שופר זה צעיר ילד בן 14. למעשה התקיעה היחידה היא ראש השנה. במה אנחנו תוקעים ומה הבעיות שקיימות? בוא נדבר, בוא נסביר איך בכלל נעשה שופר. רוב השופרות מגיעים מחול ולא מהארץ. בארץ הטלאים הם קטנים והקרניים מאוד מאוד קטנות. כי שוחטים אותם שהם כבשים צעירים. אבל את הכבשים בארצות ערב משאירים עד שהם שמנים. יש כמויות במיוחד בחודשי הרמדאן, החודשים שיש חגים לגויים. אלו התקופות שמייבאים את כל השופרות מחוץ. רק 30%. ומתוך ה-30% האלה, יש המון שופרות שהן נפגמים. למה? אחרי השחיטה, שוחטים את הבהמה, מוציאים את כל הבפנים, זה נקרא זכרות. זכרות ונקבות, עוד נעת נראה את זה
ויזואלי ובסרטונים. כל שופר מלשון שפור פרק. יש זכרות ונקבות. שופר שאין זה הוא פסול. מחממים את השופר, יש כאלה מגיעים בלי, יש כאלה מגיעים עם, ושאר התהליך נעשה בארץ. מה יש השופרות שם? כל שאר התהליך נעשה בארץ, אבל בגלל שהם ריאלים מבוגרים, נהיים חורים. בגלל שיש עליהם אור, בשר, רקמות, נוצרים חורים בשופרות. לכן יש בלי מאוד מאוד גדול. החלק השני, השופר הוא עדיין סתום. הוא עדיין סתום בצד הזה, והתהליך נעשה בארץ. מגיעים שופרות, כמו שאפשר לראות, ולאחר מכן הם ממשיכים את התהליך בארץ. השופר הוא מחומר שנקרא קרטין. זה אומר משפחת הציפורניים. כמו ציפורן, לא עצם. עצם, אם נחמם אותה, היא תישבר. אם נחמם את הציפורן, אפשר, נוכל להטות אותה ולפסל אותה איך שנרצה. בארץ מחממים, החימום הזה גורם לחורים. שלב הבא, משייפים את השופר. השיוף נעשה גם כאן בארץ. עכשיו, אם שופר, בחנות מקטלגים אותם לפי גודל. אם השופר הוא מידה 5 או מידה 6, אני רק רוצה להגיד תודה רבה לכל הצדיקים שעזרו לי פה מקודם. יישר כוח. בארץ, בעצם גם שם בחול, מותחים אותם. למה מותחים? אם מתחנו אותו והגדלנו אותו מידה, זה שווה עוד 200 שקלים. זה מאוד מאוד משמעותי. לכן יש אינטרס למעבד להגדיל את השופר. ההגדלה הזאת מה עושה? חורים. עוד הפעם, עושה חורים. כמו בתפילין, כמו בבתי תפילין, אותו דבר כאן, בשופרות. שלב הבא, מצפים את השופר בלק. למעשה זה לא מדויק, כי השיוף, זה ניירות שיוף מאוד מאוד גבוהים, מאוד מאוד עדינים, הם עצמם יוצרים צורה שקופה על השופר. בואו נראה את זה. יש פה שופר לא מעובד, שופר בלי פוליש. זה אומר שלא החליקו אותו ולא מרחו עליו שום דבר. רוב השופרות מגיעים כך. זה אומר משויפים, כמו שאנחנו מכירים, וששמים עליהם משחה. למעשה הבעיה של המשחה, יש כאלה שחששו לציפה וזהב, שהשולחן ערוך מה כותב על זה? בסימן תו קופי וב, כל מה שנדבר היום זה תו קופי וב. למעשה, מצפים אותו, אבל זה ניתן לבדיקה. אנחנו נראה את השופר ללא ציפוי ואחרי ציפוי, הוא לא השתנה הכל. לכן כל הכשרויות כן מאשרים את הציפוי הזה, ולא חוששים לציפה וזהב. יש שופרות בכל מיני צבעים, אין הבדל בין אם השופר שחור או שקוף. התקשר אליי יהודי מרמת גן, הוא אומר לי, תשמע, יש לי בעיה. רצינו, מה הבעיה? הוא אומר לי, יוצא לי מהתפילין, התפילין צריך שיצא שיער קצת. יוצא לי מהתפילין, שיער ג'ינג'י. אמרתי לו, ומה הבעיה? הוא אומר לי, אמא עליה שלום, אמרה, תיזהר מקרחים ומג'ינג'י. אמרתי לו, ג'ינג'י, אני מבין, קרחים, למה? אמר לי, אולי אמרו פעם ג'ינג'י. אבל הוא החליט שג'ינג'ים זה בעיה. יש כאלה אומרים, אני לא לוקח שופר שחור. אין הבדל בין שחור לבין שקוף. אין אזכור בהלכה לצבע. יש אזכור על זה אלי ואנווהו. שהשופר יהיה יפה, ועוד מעט נרחיב בזה. אז השופרות ברובה מגיעים סטאנץ' אחד עם הברקה. זה גם יותר נוח לאחיזה, פחות תלונות, פחות נראה סדקים, זה עובר. לכן רוב השופרות מגיעים כך. זה שופרות מצופים, המון המון מהשופרות. אמר לי מישהו, אני עוד לא בדקתי זה, אמרו לי, זה שני יצרנים, שרוב השופרות בעולם בכלל הולכים לגויים, כל מיני כתות. לכן שוב פעם, זה לא מעניין אותם אם השופרות נסתמו, אם החורים נסתמו. לכן אנחנו בבעיה, אנחנו מקבלים 30% שמתוכם לא הולכים הרבה ליהודים,
היצרנים בחול, בעיקר במרוקו, לא מעניין אותם עם השופרות, סותמים אותם בדברים אחרים. טיפה הוא זהב, זה פסול, זה משנה את הצליל של השופר. בעצם אנחנו תוקעים בשופר ובקול אחר. כן, שופר מצופה, אפילו רק בחלקו. אפילו רק בחלקו המעדין שלו, פסול. למה? כי הוא משנה את הקול ואפשר לבדוק את זה. שימו מגבת, שימו עוד דבר על השופר, תראו שהקול נהיה יותר עמום. לכן יש כאלה ש... אני אדבר על זה עוד. השלב הבא הוא האישור של הפה של השופר. למה אנחנו צריכים ליישר אותו? אם לא, כל החלק הזה סתום. אם לא ניישר אותו, מה יקרה? אנחנו נעשה חור. אנחנו פשוט נפגע בשופר. סיפר לי אתמול יהודי, אומר לי אבא שלי שחט כבזים, עשרה כבזים, לקחנו את כל השופרות, אמרנו מה הבעיה? נעשה שופר. קדחנו, כל קדיחה יצא באמצע שופר. לכן מה עושים? מיישרים את כל הפה. מחממים ומיישרים את הפה. השופר הוא מסולסל, מיישרים את הפה בשביל לקדוח. עד כאן דיברנו על התהליך של השופר. בעצם מנקים אותו באקונומיקה, מוציאים את הזכרות, משייפים מבחוץ, קודחים ומסדרים את הפייה בשביל שיהיה מוכן לנו לפה. עכשיו בואו נבין את הצורך בתעודת כשרות. דבר ראשון, שהשופר יהיה מעיל. כך כותב השולחן ערוך, למעשה זה מנהג. מנהג ישראל לתקוע בעיל, למה? או? אתם תלמידי חכמים. האמת שכל הברך שאני פוגש מבית שמאי הוא תלמיד חכם. שהכשרות צריכה לבדוק שהשופר מעיל. עוד מעט נראה מאיפה עוד אפשר להביא. יש שלושה שופרות פסולים. פרה, למה? אומרת הגמרא כי נקראת קרן. הגמרא אומרת שלושה תירוצים. קרן זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה שכולם מכירים, אין סנגור נעשה קטגור. חטא העגל מקטרג על עם ישראל. לא נוכחה לקחת את הפרה שהיא מקטרגת ולתקוע ולהזכיר לפני השם יתברך בכלי הזה, בשופר הזה. שופר, אומרת הגמרא אותו דבר, כל הקרניים שאין להם זכרות ונקבות, שהם קרן. דבר אחרון, בהמה טמאה. אומרים הפוסקים, לא הוכשרו חפצי מצווה למלאכת שמיים. זה אומר שצריך שיהיה מן המותר בפיך. זה מחלוקת אחרונים והמשנה ברורה מביא את זה, ואני אסביר. הגמרא אומרת על רבי ישמעאל, הגיע אליו רבי עקיבא, אמר לו מה אתה עוסק? אמר לו לבלר אני סופר. אמר לו היזהר במלאכתך שמלאכת שמיים היא. מלאכת שמיים מה הפירוש? מלאכת קודש. אני אגיד לכם עוד פשט, אתם תלמידי חכמים, אני אגיד לכם עוד פשט. יש קציצות בישיבה נקראות קציצות אלוקים, ככה זה היה אצלנו בכל מיני. אתם יודעים למה? רק הקדוש ברוך הוא יודע מה עשה משה. זה הפירוש שלי, הגמרא הזאת. היזהר במלאכתך שמלאכת שמיים, מגיע סופר עם תפילין, רק הוא והקדוש ברוך הוא יודע מה עשה משה. גם השופר, עוד מעט נראה שגם אחרי כשרות, רק זה שייצר, והקדוש ברוך הוא יודע מה עשה משה. וזה אומרת הגמרא מלאכת שמיים. ולכן אנחנו צריכים לבדוק. א', עיל, חלק ב', קרניים שאינם חלולות. דבר שלישי, עבודה זרה. והדבר האחרון, שלא לגעת במסך. עבודה זרה, בהמה טמאה, קדושת בכור. לכן אנחנו מביאים מגוי. והדבר השלישי, זה נקבים. אני ראיתי... היה מכרז של משרד הביטחון
לצבא 150 שופרות. הכי נמוך שהציע, מה אתם אומרים? כמה? שופר, יפה. איי, לארוך, לא קטן. כמה עלה? מה אתם אומרים? 40 שקלים. 40 שקלים אי אפשר להביא שופר, ובטח שלא עם כשרות. פנה אליהם הרב אריה לוין, הוא ראש המחלקה ברבנות תל אביב יפו, זה היחידה בארץ שמפקחת על, מטעם הרבנות על השופרות, יחידה מאוד מקצועית. פנה אליהם, יש בעיה, השופרות ממרוקו, יושבים שם אנשים, הוא יושב, הפועל יושב עם בקבוק בכיס, עם בקבוק, כל שופר הוא פשוט סותם אותו, עדויות, אנשי עסקים שהיו שם, יושב וסותם אחד אחרי השני. איך אפשר בלי כשרות? הם אמרו לו שהם יבדקו את זה. כמובן הם קנו והתחייבו לבדוק אחרי ראש השנה. או, חדש, שופר סיני. זו כתבה שהתפרסמה ביתד נאמן. שופר מדי צ'יינה, כמדומני בתשע"א או תשע"ו. כל הכבוד לך. כל הכבוד. בתשע"ו הייתה עוד כתבה. זו כתבה בתשע"א. זו כתבה שופרות סינים. מכתב, אפשר לראות, של הרב יעקב מאיר שטרן, בית דין של רב ניסים. בשנים האחרונות נמכרים אלפי שופרות המיוצרות מקרן עז סינית. מה הבעיה בקרן עז סינית? יש בעיה בקרן עז סינית? זה לא פסול, זה כשר בדיעבד. מה כותב השולחן ערוך? כל השופרות כשרים, זה גמרא. כל השופרות כשרים, כל השאר בדיעבד, ככה פסק השולחן ערוך. זה לא פשוט שבדיעבד, אבל עיל זה ודאי לכתחילה. מעובדים בצורה המתה שהם קרני עין, יש מהם נמכרים ועלי מדבקות מגופי כשרות, פסק השולחן ערוך, שופר של ראש השנה מצוותו בעיל. כתב המשתמורה, זהו מנהג שנהגו כל ישראל, לזכר עקדה ואי כבזה מצווה מן המובחר. כמו כן, מה הבעיה השנייה והיותר קריטית? יש להיזהר ממכשול שמצורים שופרות שנגבו ונסתמו בדבק שאינו ממין השופר באופן שלא ניכר אלא למומחה. מספר ליהודי שופר שהגיע עם כשרות, ומתחת הכשרות היה נקב שמילאו אותו בדבק מתחת למדבקה, ולמעשה היה פולמוס שלם כבר בתשע"ג, עוד לפני 50 שנה, אבל אתם לא זוכרים, אז בתשע"ג, ויהודי קנה שופר מכשרות מודרת, אני לא אגיד איזה בדת, הגיע לבדוק, והיה שם נקב שסתום בעינו מינו, פסול לכל הדעות. אה? כי ממין השופר השולחן הוא כותב אם נשתנה קול או לא נשתנה קול. נצטרך לבדוק את זה. אבל בעינו מינו זה פסול. למעשה השולחן הוא מביא ביש אומרי עוד שיטה בשעת הדחק שגם בעינו מינו נבדוק אם נשתנה או לא. אבל בכל אופן הוא פסק בסתם שעינו מינו זה לא משנה אם נשתנה או לא נשתנה, פסול. באתי לספר משהו קודם. הוא הגיע ובאמת כתב לו מכתב אחד מרבני בני ברק שהוא מזמק אחתאות והוא יכול לקבל את הכסף. הוא חזר לאותו מקום, הוא אמר לו, טוב, בסדר, אני אחזיר לך את הכסף. אבל התעוררה השאלה, אם זה כך, אז אולי כל השופרות צריכות בדיקה. הרב מחמוד הוציא מכתב שבאמת גם אלו שהם בכשרויות מהודרות מן הראוי לבדוק שהם לא נסתמו, והמון שופרות שהגיעו עם בדצים טובים היה להם בעיות של סתימה, כי לא רואים את זה, פשוט לא רואים. הרב לנדו מוציא מכתב כל שנה שצריך לבדוק וילך אצל מומחה ויש לו שופרות,
אבל גם הם עצמם אפשר להתקשר, נגיד לו, קניתי שפר של בדץ, הוא יגיד לך, תבוא תבדוק. כל שופר מגיע עם מדבקה ו... מי זה התכשיט הזה שם ליד? הולוגרמה. וכבר על הכשרות כתוב, הכשרות בתוקף רק בצירוף הולוגרמת הכשרות. מה זה אומר? הכשרות, המדבקות, אפשר להחליף, אפשר להדפיס אותן. ההולוגרמה היא לא ניתנת להדפסה. וכבר בשופר, כבר בבשר משתמשים בזה, ובכל דבר, במדבש, אני יודע שבהמון דברים משתמשים בהולוגרמה. לכן צריך שיהיה כשרות והולוגרמה. אבל שימו לב, בשופר נראה המצב הכי. למה לא רק הולוגרמה? המדבקה היא גדולה, וההולוגרמה היא קטנה יותר. יכול להיות שזה עלויות, זה עולה כמה. שופר הכשר? רק מומחה יכול לבדוק אם נקרא. כל מה אתה נרחיב עוד קצת. השופר הכשר הוא הפסול, בוא ניכנס קצת לסוגיה. שופר, איל וכפוף. המשנה אומרת כל השופרות כשרים. כל השופרות כשרים, חוץ משל פרה. אני אסביר, זה רק בשביל שתראו את הטקסטים לנגד עיניכם. כל השופרות כשרים, חוץ משל פרה פני שהוא קיר. בין קרני בהמות ובין קרני החיות. קרניים מחולקים לשני סוגים. יש קרניים שהם בלי זכרות ונקבות, והם לא נקראים שופר, ויש קרניים שהם זכרות ונקבות והם נקראים שופר. כך כותב הרשב"א, שופר מלשון פוברת שהיא חלול. משנה, ראש השנה של יעל פשוט, רבי יהודה אומר, בראש השנה רבי יהודה אומר בראש שנה של זכרים וביובלות בשל יעילים. אז יש לנו זכר, שופר, ויש לנו כפוף. אמר רבי אבא, למה בשופר של העיל? שאזכור עקדת יצחק. זה החלק השני, העיל. אמר רבי לוי, מצווה של ראש השנה בכפוף. אז יש לנו שלושה חלקים. שופר, עיל, כפוף. כך פוסק השולחן ערוך. שופר של העיל, של ראש השנה, של העיל וכפוף. ובדיעבד כל השופרות כשרים, בין פשוטים, בין כפופים, מצווה בכפופים יותר. פרה פסול, קרני רוב החיות, פסולים גם. אפשר לראות זכרות ונקבות, השופר יושב, זה הזכרות בפנים, השופר מבחוץ, יחד עם הגולגולת. בואו נראה את זה יותר ברור. נכון מאוד, העצם שמחובר על הראש לגולגולת. בסדר? זכרות, נקבות. אם לקח את הזכרות לבד, קדח ותקע, זה פסול. ודאי שצריך לתקוע רק בשופר. זה אומר שהשופר הוא מלשון שפורפרת, זכרות ונקבות. זה החלק הראשון שדיברנו. החלק השני, עיל. מה זה עיל? משנה במסכת פרה, מבין 13 וחודש, 13 חודש ויום אחד נקרא עיל. פחות מזה נקרא כבש. וישא אברהם את עיניו, והיה, והנה האל אחר נאחז בסבך בקרניו. פר אחד בן בקר, איל אחד, כבש בן שנתו לא עולה. יש לנו שלושה חלקים בפסוק. פר בן בקר, איל אחד, כבש אחד בן שנתו לא עולה. איל זה כבש בן 13 ויום אחד. תמיד מציירים את האיילים האלה תקועים בסבך. זה לא קשור. אי אפשר לעשות מהם שופר, זה חתיכה אחת, אין להם זכרות ונקבות. איל קורא, ככה הוא נקרא, זה למעשה אייל ולא איל. החוסרון שעליו אנחנו מדברים זה הכבש הזה. הכבש הזה למעשה זה איל מדברי, גם עליו יש מידה.
אבל זה העיל, אפשר לראות את הקרניים שלו משתפחות לצדדים, על זה אנחנו מדברים, ולא על עיל כזה, לא על עיל. אפשר לראות אותו יותר אישים של... טוב, אולי שופר של אקסוס יום אחד. שופר, זה השופר שעליו אנחנו מדברים, זה היי, פרה, אפשר לראות, קרני פרה. זה לא כל כך חשוב שם. אפשר לראות את הפרה, זה סוגי פרות מכל העולם, אלו קרניים פסולות לשופר, אפשר לראות אותו אחרי עיבוד, היה אפשר לתקוע בו מצד האמת, אבל הוא פסול. למה? כי נקרא קרן, כי אין סנגור לעשה קטגור וכו'. רם וצבי. כך אומר המשנה ברורה, רם, הקרניים שלו לא חלולים בפנים, לכן הוא פסול משום קרן. עכשיו יש לנו פה בעיה. זאת קרן של רם. שופר. כשר או פסול? הנה כתום פורש. יש לו זכרות ונקבות. אני בדקתי את זה בהמון המון מקורות. אבל זה שופר גם, מה הבעיה שלו? הוא ישר. הוא פשוט, יפה מאוד. נעשה לך אבי אמר. זאת תקיעה כשרה וגם שופר כשיר. יש לו זכרות ונקבות. הרם שמדובר פה, כנראה זה לא הרם שלנו. זה רם אחר, זו חיה אחרת. יש לו זכרות ונקבות, אבל הוא נמכר בדרך כלל בחנויות ליופי. אני שאלתי כמה... זה קשה? זה קשה, הוא קרן אחרת, הוא בדיעבד. זה לא קשה. למרות שהוא פשוט. אה? למרות שהוא פשוט. נכון מאוד. השולחן הערוך כתב שזה. הוא פשוט, זה דיעבד. הוא לא של האל, הוא דיעבד. אבל הוא קשה. יש לו זכרות? הוא שואל פה אם אני כופף אוטומטי. למעשה יש לידון באחרונים לשני הצדדים. אם לקחתי שופר כפוף ועשיתי אותו ישר, זה נקרא כפוף? אם לקחתי שופר ישר ועשיתי אותו כפוף, למעשה לא, פושטים רק את הפיה. למעשה פשטות הפוסקים זה שיראה, תיזהר, תיזהר על המסך. למעשה פשטות הפוסקים זה אם זה עכשיו כפוף. אם זה היה כפוף זה לא עוזר לנו, כי עכשיו הרעיון הוא לכפוף את הלב למקום, וכך זה לא קורה. לכן השופר צריך להיות כפוף בפועל, לא מה היה. ואם כופפים, באמת יש הרבה אחרונים שמכירים. אפשר לראות כאן חלק, אני רוצה להדגיש, חלק התמונות אני צילמתי, חלק הביא לי הרב שלמה דנון, שופרות מהדרין, הוא תלמיד חכם בפני עצמו, למעשה זה אחד החנויות הגדולות בעולם היום, שיש לו שופרות ברמה גבוהה, שופרות מהדרין, והוא עצמו תלמיד חכם ומקצועי. זה אומר שאנחנו באים לקנות שופר, והוא אומר לך, כך כך זה שופר טוב, כך זה. צריך מישהו גם שיתאים לנו את השופר. אז הוא יושב בחנות ומתאים לכל יהודי את השופר בדיוק לפה שלו. וזה חלק מאוד מאוד חשוב. אבל הוא לא כאן. הוא יושב פה בינינו. צבי, דיברנו. איך מתאים את השופר לפה לכל אחד? אני עוד מעט אדבר על זה. עוד מעט אני אדבר על זה. הוא שואל שאלה טובה. למעשה זאת שאלת השאלות. בקניית שופר. צבי! למעשה הצבי הזה פסול, אין לו זכרות ונקבות. אני לא בדקתי את זה.
מישהו אמר לי שזה לא נכון, אחד אמר זה כן נכון, זה צריך לבדוק. לא נראה לי שהצבי שדיברו עליו, שדיברה התורה, זה לא הצבי שלנו. רם, אנחנו מכירים את הרם מדור המבול, באמת אין רם אחר. אז יש כאלה אומרים שזה הביזון, זה בכלל חיה אפריקאית. אז זה הצבי, הצבי פסול. כך כתוב בהלכה שאין לו זכרות ואין עקבות. שופר קודו, מכונה דישון. בוא נראה את החוסן שלנו. נראה טוב. נכון, הוא נראה טוב. בצד שמאל זה דישון. צד ימין קודו. השופרות הגדולים, השופרות הגדולים הם קודו ולא דישון. הרבה קוראים להם דישון. כמה שאני בדקתי, למרות שאני שמעתי אנשים מאוד גדולים קוראים לזה כל הזמן דישון, זה לא דישון, זה קודו. גם היצרנים, כל אנשי המקצוע, זה קודו. קודו זה סוג של אנטילופה. אנטילופה יש עשרות סוגים, זה אחד מהם. בתימן, ככה הדעה הרווחת, לא היו שופרות של איל, ככה שמעתי גם מהרב רצבי, שהוא אמר שהכבזים האלה הגדולים, תימנים באו לארץ, אמרו לא היה לנו את זה. לא ראינו כאלה, היו כולם קטנים. לכן עברו לשופרות הגדולים, יש הרבה יותר גדולים מזה גם. אתם לשמוע על זה, כן? שיר של שווקי, נשים אותו, זה פרסומת סמויה, הוא משלם לי את זה. אנחנו נשים שיר של שווקי נמוך, ואז נגביה את המערכת, נגביה את הרמקולים, הטון יישאר אותו טון, העוצמה התחזקה. כמה שהשופר יהיה יותר קטן, הצליל יותר גבוה. כמה שהשופר יותר ארוך, הצליל יהיה יותר נמוך. הוא יותר נמוך, הוא בס, זה הרבה יותר גבוה. כמה שהשופר יותר קטן, לכן מה למייסל? לקחת שופר אמצע, ארבע. זה בדרך כלל מוכר לפי מידות, צריך לאהוב את הצליל ולהתחבר, אין הבדל בין אם הוא ארוך. אבל כותב הרמב״ם,
איל כשר, רק איל כשר. ברור שהעוצמה קשורה גם בבעל תוקע, יכול אחד לתקוע בזה, הוא יהיה נמוך יותר. אם אני אנשום יותר חזק, הוא יהיה יותר גבוה, הוא לא יותר גבוה, העוצמה תהיה יותר חזקה. הרמב״ם כותב שרק איל, רק איל כשר. אנחנו מדברים פה על אנטילוף, סוג אחר. כל השופרות חוץ מקרן הכבש פסולים. ככה מבין אותו הבית יוסף בפשטות, הוא לא פסק כמו השולחן ערוך. לדעת השולחן ערוך השופר הזה פסול, לדעת הרמב״ם השופר הזה פסול, לדעת השולחן ערוך הוא בדיעבד, כי הרמב״ם פסק שרק איל כשר. חלק מהתימנים הגיעו לארץ והשתמשו עם השופר הזה. אפשר לראות כאן קודו יפהפה, וזה אני צילמתי בעלייה הראשונה. השופר הזה הוא שופר קודו. התימנים, חלק מהתימנים תקעו בו, אלא מה? שהתעוררה השאלה, הרי לדעת הרמב״ם רק איל כשר, איך הם תקעו בו? לכן כותב הרב רצבי, גם בשיעורים כמה פעמים הוא אמר את זה, שבתקיעות החובה יתקיעו בעיל, תקיעות הרשות יתקיעו בזה, שחס ושלום להוציא לעז על הראשונים חכמי התימנים שתקעו בזה. כך כותב גם הרב בן ציון, שיתקיעו בתקיעות החובה. נכון מאוד, אבל נכון מאוד, אתה צודק, אבל הם תקעו ופסו לדעת הרמב״ם. אגב, הרב רצבי סתם כותב, לדעתו בכלל תימנים לא תמיד הלכו כמו הרמב״ם. הרבה מקומות הלכו כמו השולחן ערוך, זה שיטתי. תגיד ככה, מה פתאום? טוב, אני מאמין שיושבים פה תלמידי חכמים תימנים בינינו. כבוד לידע, כבוד לידע. והחזון איש, יש באמת, חזון איש כותב, יש איזה, אני ראיתי סיפור שהחזון איש היה הפגנה על השבת, הוא אמר תגידו לתימנים שיבוא עם השופר הארוך הזה, הוא יעשה התעוררות גדולה. ככה חזון איש ביקש, ודאי שזה גורם התעוררות, ויש כאלה שכותבים שבגלל זה באמת עברו לשופר הזה, כי זה גורם התעוררות. אבל השופר הזה בפשטות פסול לדעת הרמב״ם, למרות שרצו להתווכח גם בדעת הרמב״ם. העז, הזכר קוראים לו תייש, הנקבה קוראים לה עיזה. יש לנו עיזה, תייש ויעל. תייש ועז קודם לשופר יעל. כשמזמינים אותי לפני אברכים כל הזמן אני בלחץ שלא, אתם בחורים, תנו לי ליהנות אתכם עוד קצת. תייש ועז קודם לשופר יעל, למה? כך כותב המשנה ברורה, שהוא קרוב למין שא יותר, שא כסבים ושא עיזים, ויש בהם זכר יותר לעקדת יצחק. לכן נקדים את עז ותייש. איפה תקעו ביעל? בבית המקדש של יעלים, תקעו ביעלים. אז העז, זאת העז שלנו, עז מדברית, גם שופר יפהפה, אפשר לתקוע בה, יש עז סינית שמביאים, אפשר להזמין אותה מי שרוצה. ו... נפצה לנו פה עוד גברת ללא קרניים, אפשר לראות את הקרן למעלה. יעל, קרניים יפהפיות, זו חיה מוגנת, נכון, לכן זה פלילי להחזיק אותה. יש הרבה שמחזיקים בבית, אבל
יעל, אפשר לראות את הקרניים, ממש יפהפיות. כן, בוודאי שהוא קשה. תקור בו בבית המקדש. זה לא לכתחילה, זה לא עיל. כן, מה בעיות כמו שפור? כמו שאנחנו תוקעים בקודו. אנחנו תוקעים ביעל, אין לו להם, אפשר להתקעתי פה פעם. אין לה, זה ודאי שהוא שופר קשר, רק לא מצוי בינינו. יעל כפוף, עדיף מכבש פשוט. כי כפוף זה דינא דגמרא. העיל זה רק מנהג, לכן הכפוף קודם. כפוף שהקול שלו לא יפה, ופשוט לא העיל שקולו יפה, יעדיף את הכפוף. כי דין כפוף הוזכר במשנה, הוא עדיף על הידור המצווה. אז מה למדנו עד כאן? למדנו סוגי העיילים, על הכפיפות שהיא דינא דגמרא, ושלמנהג לכתחילה שיהיה עיל. זה קצת הגזמה שלי. דיברתי עם אחד היצרנים הגדולים, הרב שלמה דנון שהזכרתי קודם, והוא דיבר איתי שדיברו איתו מהודו. הודים אמרו לו, בוא, יש לנו שופרות, אין לך מחיר טוב. אז ודאי הדבר הראשון שאנחנו מכירים מהודו, עבודה זרה. הוא בדק והם מוסלמים. בכל אופן, הכשרות יצטרך לבדוק את זה. אבל הם לא עובדי עבודה זרה, אבל אנחנו נצטרך לבדוק את זה. אלו עודים, אנחנו נצטרך לבדוק שהשופרות לא נעבדו בהם עבודה זרה. זה סוג של פרים, עבודה זרה. זה פרה, יש לנו פה תלמיד חכם. יפה מאוד, זה אסור בגלל שזה פרה, אבל גם נעבדה בו עבודה זרה. זה השופר ההוא. נכון, זה פרה. תוספות בנייה ללא אישור. אני באתי מהשראה של בני ברק. אז בני ברק ששומעים תוספות בנייה הוא שהשכן לא ישמע. אז כן, ככה מקובל באמת לבנות ואחרי זה להוציא אישורים. בואו נדבר על זה. גם הם ככה עושים. הם קודם בונים, ואחר כך מבקשים אישור. וחלק מהכשרויות באמת מאשרים את התוספות בני האלה. לפעמים כי לא שמים לב. אז בואו נדבר. יש לנו כמה סוגים של חורים. נגעתם בזה? דיברתם על זה? סוגי התקיעות. ניקב, זה אפשרות ראשונה. יש ניקב סתום ויש חור פתוח. אפשרות שנייה, נסדק לאורך. אפשרות שלישית, נסדק לרוחב. וכמובן, תוספת בנייה. רב בן ציון מספר שהיה להם שופר שתקעו בו, ובראש השנה הוא נפל על הרצפה, כל הפייה פשוט התפרקה. הוא כותב, זה היה תוספת של גבס. לא יודע אם זה החומר מדויק, אבל כל פייה התפרקה. שופר הזה פסול, שולחן ערוך מפורש. הוא אומר, בחסד השם, לפני שתקעו, נפל השופר, וכל הפייה התפרקה. הוסיפו חתיכה שלמה. בסדר? חתיכה שלמה הוסיפו, וזה פסול. אז יש לנו כמה דברים, בואו נדבר, נסכם את ההלכה. בסעיף ז', שולחן ערוך אומר, אם ניקה ומילו שאינו מינו, פסול לדעת השולחן ערוך. נסדק לאורכו. זה קצת לא מנוסח טוב, אני כתבתי את זה פה ברכב. מחלוקת, יש אומרים במיעוטו ויש אומרים ברובו. אבל אפשר להדביק. אם זה נסדק לאורך, אפשר להדביק. דבר יותר קל. כי לא הוספנו חומר מבחוץ. אם זה נסדק לרוחב, אם הרוב נשאר, פסול. אלא אם כן נשאר, שיעור תקיעה. ובסעיף י' וי"א, אם מוסיף, לא משנה איפה זה פסול. זה אומר שאם ניקב השארנו חור, לדעת השולחן ערוך זה כשר. אם נשאר חור, אלא מה? שאם הבעל תוקע, הבעל תוקע תופס בשופר וסותם את החור, כותבים האחרונים שהוא סותם את זה בינו מינו, הוא סותם עם היד.
אז גם נשאר חור, לפעמים אנחנו בבעיה. אם הוספנו דבק, זה פסול. אם היינו משאירים חור, היה קשר. לא, אם זה נשאר חור, אין לנו בעיה. הרמה מחמיא. שוכן? כן, אין חילוק של נשתנה, לא נשתנה. הבעיה של נשתנה ולא נשתנה זה אם הוספנו דבק. ואז אתה תוקע לא בשופר. תוקע במשהו אחר. צלילו נובע מחומר אחר. אם הוא נסדק, שם אפשר להדביק. שם גם אינו מינו. כי הכל מלא. זה שופר. הוא בעצם מחבר שני חלקי שופר. נכון מאוד, אבל זה, אני תוקע בשופר. הדבק הוא דבר שמתבטל, זה לא חתיכה שלמה. כן, כן. אגב, יש כאלה שבאמת מדמים את זה לניקב, אחרים גם בדבק, שאני לא חכר. עצם זה שיש לנו שופר פה מחובר, ורק אני הדבקתי את הסדק, פוסק השולחן ערוך, שזה קשר. אם אוסיף, תמיד פסול. כי שופר אחד ולא שתי שופרות. רגע, למה זה לא דומה לציפור זהב? נכון מאוד, זה לא דומה לציפור זהב. כי יש לנו פה שופר שלם. אם אני אקח את הציפור זהב, זה גם שופר שלם. אם אני אקח את הציפור זהב, זה רק על הסדים שם? כן. בכל שהוא פוסק. רק שזה... זה סדק. במה הם סותמים למעשה? אם הם היו סותמים במינו, זה היה הרבה יותר קל. הבעיה היא שהם לא סותמים במינו. או עם פוליאסטר, או עם, אני שמעתי מאחד סוחר שהגיע למרוקו, או עם מומיס. מסגרות משקפיים מפלסטיק, באתי להגיד מכנפו. מסגרות משקפיים מפלסטיק. הוא מעמיס לתוך חור. זה דומה לחומר של השופר. למעשה יש חוק הונאה בכשרות, אבל לא כל כך מקפידים עליו. אמור לי מי אתה ואומר לך מה שופרך. כדרכנו, כדרך היהודים, איך שיהיה עדתי טוב, הרגענו לתימנים מקודם, אז השופרות המרוקאים הרבה יותר התקבלו. אגב, גם האתרוגים המרוקאים לאחרונה התחילו. שופרות מרוקאים, רוב השופרות מגיעים ממרוק. כל הבדצים מביאים שופרות מרוקאים. יש שם גידול מאוד גדול של כבשים. עוד מעט נדבר על השופר התימני, לא זה שהראינו קודם. והשופר האשכנזי זה רק צורה. גם השופר האשכנזי הוא חצי חצי למעשה. יש לו בעיות קשות בשידוכים, כי הוא מגיע ממרוקו. אני שמעתי מסוחר מרוקאי, הוא מביא שופרות מרוקאים. הוא אמר לי, אני מכסה את העלויות של הטיסה. אני קונה כמות, ביתי, מכסה את הכרטיס. ראיתי את זה גם פעם כתוב באיזה מקום. כן, הרבה הולכים, הוא פשוט מביא שופרות ומכסה. השופרות האלה כולם נסתמים בדבק. אז באמת, אחד הסוחרים אמר לו, לערבי, רבנו, נכון, אנחנו רואים ערבי, אנחנו אומרים לו רבנו. אני כל פעם רואה בחור ישיבה, אומר לו, רבנו, הערבי אומר, כן, אבל לא תקשיב, ממלאים את זה, אתם ממלאים חומר, יהודים לא יקנו. תשמע, אני לא יודע, רוב השופרות קונים ממני יהודים. ככה, הם מגיעים לכל העולם, והם נסתמים בדבק. לכן מאוד חשוב כשרות. אחד הביא לארץ, אחרי שהוא מיין שם, בארץ בבדיקת מעבדה, עם שיקוף, שוב פעם, חלקם, נמצאו מודבקים. מאוד מאוד קשה לגלות את זה. לכן צריך ללכת למומחה וכולי ואולי. גרדום מבפנים ומבחוץ, עד שעשה עוד דק מאוד כמו גלד, כשר. גם נדקק את השופר, למרות שהכל השתנה, אבל זה עדיין שופר. זה השופר המרוקאי,
זאת הצורה שלו. למה? פעם ראיתי באחד הספרים, לא מצאתי מקור, אבל הוא כותב שזה הגיע מהאינקוויזיציה והיו מחביאים את השופרות בבגדים. לכן אנחנו צריכים שופר ישר. אם הוא נכפף לצד, אי אפשר להחביא. לכן הם היו כופפים את זה בצורה כזו ומכניסים בתוך הבגדים ומחביאים את השופר. לכן כך הגיע, כך מנהג מרוקו. פחות נוהגים בזה היום, אבל ככה מרוקאים נוהגים. שופר עם דופן צרה. למעשה בגלל שמדקקים את השופר, הדופן מאוד מאוד צרה. אני הייתי שנה אחת, תקעתי בשופר, היה לי דם בשפתיים. תקעתי בשופר וכל השפה שלי נחתכה. הדופן הייתה מאוד מאוד צרה. גם כשהשפה רחבה ולא שאיפו את הזוויות, ויש לנו זווית חדה, אנחנו בבעיה. פייה שהיא לא בגובה, צד אחד גבוה, צד אחד נמוך. יש לנו בעיה, זה פוצע את הפה. כל הדברים האלה שווה פציעת פה. בואו נדבר על השופר התימני. בעיה של חובב. בעיה זדיד או? לא. בעיה של הפה. אני דיברתי על דיקוק של השופר המרוקאי, היום גם המרוקאים לא מדקקים אותו כל כך, אבל מדקקים אז יש לנו בעיה בפה. זה לא חוצץ? תקים אותו בסוף. אם אדם חוצץ? זה פשוט לא. אם אני אשים רוק, יחצוץ? לא. דם זה גם חלק מהגוף. אני לא אספתי על השופר. זה גם לא חוצץ, הוא קודם כל מתחיל את השופר ואז הוצא דם. השופר שם הוא מוצמח כבר דם. כן, הנה הוא נותן פה פתרון. לא קשור. אבל זה תכף. פשוט זה לא חוצץ, זה מאוד מזרח. כך כותב רס"ג, השופר אשר נתקע בו לא יהיה לה קרן כבש ואסור לשנותו מצורתו. יש שמסבירים את רס"ג שהכוונה היא להפוך את השופר, לתקוע בצד השני. הרבה אחרונים, אני לא ארחיב בזה כרגע, אבל בפשטות המשתברה, אם אני הזזתי את הפייה, וזה לא דרך דילתו, הוא גדל בצורה מעוגלת ואני אישרתי את הפייה, אין לי בעיה לתקוע, זה דרך העברה. שולחן ארוך הרב, פשטות ברגע שאתה משחק עם הפייה, וזה לא צורת השופר הקלאסית, השופר הזה פסול, זה לא ועברת שופר תרועה, זה לא כדרך העברתו, לא כדרך גדילתו, לא כך הוא גדל. התימנים הקפידו לקחת שופר לא מעובד. זאת אומרת, איכשהו. מה עושים עם הקידוח? אמרנו, למה מיישרים את זה? בשביל לקדוח. הם חותכים אותו מאוד מאוד קרוב. חותכים אותו מאוד קרוב וכך קודחים. הוא הרבה יותר קשה לתקיעה, אבל זה באמת השופר התימני. שנהגו בו התימנים. אז דיברנו על שני תימנים. התימני הראשון זה השופר הארוך, וזה לא מדויק. הראשון הוא באמת לא מדויק, כי הרמב״ם פסל אותו. יש שרצו לדייק גם בדברי הרמב״ם להביא שופר לא מעובד. אז באמת ככה נוהגים התימנים, שופר לא מעובד. יש בחנות, הם חותכים אותו יותר קרוב. בשביל לפתוח. כן, את הפייה. הגודל של השופר, שולחן ערוך אומר, זה גמרא, דשא אוחזנו ויראה לכאן ולכאן. טפח, יישאר לנו קצת, אם היה ארוך, קיצרנו אותו, לא משנה מאיפה, כשר. מה ההבדל בין שופר ארוך לקצר? דיברנו, הצליל. כשאני לוקח שופר ארוך יותר, הצליל יותר נמוך. כמה שהשופר יותר קצר, צליל יותר גבוה. יש שופרות נמכרים ב-1200, 1300, 1500 שקל בגלל האורך. אנחנו מגיעים לחנות, אנחנו רואים שופר ארוך, אתה מודע, אין קשר. קח שופר 4, מספר 3 מי שטוב לו, שופר 5 מי שאוהב ארוך, אבל אין צורך לתקוע בשופרות הארוכים האלה. זה הרבה יותר מאמץ, הרבה יותר יקר. אם השופר הזה באמת יותר יתאים לי לפה, אדרבה ואדרבה. אבל אם הקטן יותר מתאים לי, אין צורך, למרות שהוא עולה יותר יקר.
למה זה לא זה אלי ואלבאו? אם לדעתך זה זה אלי ואלבאו, תקנה את זה. לדעתי הקצר יותר יפה. מישהו אמר לי, אני מגיע לכנסת 300 איש, אני רוצה שיראו את השופר. בסדר? זה גם איזה פשט וזה לי. אתה מרשים. כן? אני חושב ששופר יפה. יש בה יופי ויש בה קול. כמו השופר הזה. לדעתי הוא שופר מאוד מאוד יפה. זה ארבע. ככה בדרך כלל מחשבנים אותו. שופר מאוד מאוד יפה. השופר הזה עלה לי 2,000 שקל. שופר עבודת יד. היום הרטון. שופר מאוד מאוד יפה. הוא חצי מאוד. חצי מאוד. היום אם הייתי קונה, רק זה כן נשארו פה את הפיה. כן נשארו את הפיה, אבל הוא עבה ממש כמו עצם. אפשר לראות אותו אחר כך. הצליל שלו הרבה יותר עמוק ויפה. רוצה לשמוע, אבל אתה... תעזור איזה מנגינה שלי השם אביניך. קניתי אותו לפני 12-11 שנה בערך. עשיתי אז דוקטורט על השופרות, הייתי צריך לעצמי לתקוע בבית כנסת ולא מצאתי שופר, שנה ראשונה נפצע לי הפה, אז הסתובבתי המון עד שקניתי את השופר הזה. היום לדעתי אני יכול לקנות שופר ב-400-500 שקל באותה רמה. אין צורך. למה באמת זה יקר? בגלל שזה לא מעובד? כי זה מי שייצר אותו הוא מותג, הוא יצרן מאוד מפורסם. יש, מעריל דיסקין חשש לכל התקיעה, והרבה תוקים, אתם תשמעו את התקיעה הזאת. עד שהוא תופס את הזווית, בדרך כלל זה מגיע לא באופן גורף. אני עוד רגע אסביר איך זה לא יקרה, אבל אני תוקע בין 200-300 קולות כל יום, כל אלול. כשאני מגיע לראש השנה, הידיים שלי נהיות קשות, יש אטימה מושלמת, כל תקיעה נהיה שרירים בשפתיים, כמו שאדם מתאמן במכון כושר, שרירים טבעתיים, שרירים חזקים. זה אומר שעד התקיעות האחרונות יש לי שרירים חזקים מאוד ויש אטימה מושלמת. דבר נוסף, הלשון צריכה להיות כמו פקק. זה אומר, אני שם את הלשון, תוקע ובסוף מוריד את הלשון. שימו לב, זה חד. חד. באמת מעריל דיסקין כך חשש שלא יהיה. גובה, רוב הפוסקים לא חששו, אבל שימו לב לחדות. כמו יריות. חד. לשון כמו פקק. לשון נסגרת. ובאמת כך כתוב בגמרא בשבת, חוכמה ואינה מלאכה, לכן זה רק שבות בשבת. חוכמה. לפעמים יכול להיות שופר שאי אפשר לתקוע בו, אבל אפשר לתקוע כמעט בכל שופר. עכשיו בוא נדבר קצת, בוא נספר לכם קצת סיפורים. איך הכל יוצא? איך הכל יוצא מהשופר? מה אתם אומרים? איך הכל יוצא? הרוח? אני יכול לתקוע הפוך? אני פעם רציתי לקחת את השרת, אני פשוט צריך להתאמן. אז תחכו איזה 10 דקות, אני אשב על זה, טוב? שואף. אני מוציא קול הפוך.
מה שמוציא את הצליל זה הקאה של השפתיים. מטרי הקול נועים כשני מטרים. ומה קורה שאנחנו צרודים? מטרי הקול מתאבים, ואז אני לא יכול לדבר. יש בריחה של אוויר ואין הקאה של מטרי הקול. ברגע שאין הקאה מושלמת, יוצא אוויר. לא שומעים אותי, לא יודע מה לעשות. בלון, בוא ניקח בלון. אם אתה תפתח את הבלון, יצא אוויר, לא ירש. אבל אם אתה תתפוס אותו צם, ברגע שיש לנו רפרוף, ברגע שיש לנו רפרוף ואוויר, יוצא צליל. בוא נסביר את זה. הבן שלי בן 3, תוקע. הוא יושב כאן ביניכם, אני לא רוצה שלא יתבייש. כל אחד, אנשים תופסים, הוא לא מצב את כל. אם אני אעשה את הפעולה הזאת, הפעולה הזאת בתוך השופר היא זאת שמייצרת את האוויר. לכן אפשר לתקוע הפוך. שנה לא התאמנתי מספיק, אבל הייתי מוציא את השרת. הפוך. זה אומר שאיבה של אוויר, רפרוף של השפתיים. למה היא נפקא מינה? זה קשר הפוך. האמת ששאלתי הרבה תלמידי חכמים, אף אחד לא... אין מקור לזה. לא דרך? מה יכול להיות? איפה קודש צריך דרך? זה העברתן. דרך העברתן. זה השופר. כל שאתה מוציא קול של שופר, מה שאני יכול להגיע. אתה אומר טוב, אבל... צריך להביא לנו מקור. בישיבה אומרים, אתה אומר טוב, אבל זה שטויה. אתה אומר טוב באמת. ועברת, באמת כולם אומרים, ועברת. אבל בפשטות, אני יכול לחלק. זה מדובר על השופר, ולא עליי. אז אתה תצטרך להביא לנו מקור. בסדר? מה קורה לנו בלחץ? בעל תוקע יתאמן, לא תמיד מספיק, אבל יתאמן, ושהוא יושב, עומד על הטבע, יש לו בריחות של אוויר. ואז אומרים, והיא נועה, ושטן נתקע בשופר, וכל ה... איפה הבעיה? לחץ מייבש את הפה. שיש יובש, אין אטימה. אני פעם הייתי, לפני 6 שנים, תקעתי בבית כנסת, ואני לא, כל הזמן זה התייבש לי הפה. שמתי לב שישב עליי המזגן. זה לא היה שנה שעברה, התקינו מזגן, הוא ייבש לי כל הזמן את הפה. זה הקשה עליי מאוד באטימה של הפה. לכן, מן הראוי, בעל תוקע, ומי שבלחץ. כוס. לפעמים אין לנו הפה יבש. מרטיבים את השפתיים ויוצרים אטימה מושלמת. וכמובן תרגילים בבית. ברגע שאני מתאמן בבית, אי אפשר לדלג על החלק הזה. בעל תוקע שלא מתאמן כל אלול. למה מים זה לא חוצצה? אה? למה מים זה לא חוצצה? אתה תענה לי. אם לא הייתי שם מים, מה היה על השפתיים? היה רוק. למה זה לא חציצה? זה מילות. רוק זה מילות. אני אעשה אחרת, אני אעשה ככה. מה? טוב. יש פה אחרי זה סוגיה, מה עם כיבוש? טוב. אז כל יום בבית זה מוריד לחץ. דבר שני, השפתיים נהיות חזקות. יש שרירים. ברגע שיש שרירים, כל תקיעה בסלע. כל תקיעה יוצאת כמו שצריך. ולא נגיע למצב כזה. הבחורצ'יק שלנו מדמם, הוא מביא את האצבעות מכל כיוון, ואין צורך באצבעות. יש הרבה בעלי תוקים שהתרגלו, זה יהיה בסדר. אם הוא התרגל, אין מה לעשות. אבל אין צורך לשים אצבעות. למה? לפעמים, בתקיעות האחרונות, באמת השרירים שלי כבר חלשים. שלא יהיה לי בריחת אוויר,
אני שם את זה. הילדים שלי מיד לוקחים את השופר? מה אתה עושה? מסדר את השופר. זה, אתם יודעים למה זה? אני אגיד לכם, זה לא כל כך נעים. זה מלא רוק. אם מישהו אחר תקע ואתה עושה ככה, לא כל כך נעים. אם אתה כן רוצה לעשות את זה, צורת התקיעה מעומד בצד ימין של הפה. אדיר, אה? טוב. צד ימין של הפה, שימו לב שם. יד ימין מחזיקה את השופר. יד שמאל לוחצת לשפתיים. ברגע שאנחנו תופסים עם ימין ככה, זה נדחף לתוך השפתיים ופוצע את השפתיים. ימין מחזיקה שלא יהיה, ירד למטה, שמאל לוחצת לבפנים. צורה פשוטה, בלי מאמץ, בלי ללחוץ לתוך השופר, בלי אצבעות, אין צורך. חוכמה, פשוט זה חוכמה. מי שמתאמץ, אז אפשר לעשות את זה בבית, אבל כשהוא בא לתוקע על הבימה, זה כל כך קשה. המאמץ הזה והלחץ של הציבור, אין צורך. פשוט בצורה פשוטה להתאמן בבית. יד ימין תופסת, יד שמאל מחזיקה, בצד ימין של הפה לכתחילה. וכתחילה, ככה כותב הרמה. זה לא משנה, מה? זה צד שמאל, לא? לא, זה נראה לך הפוך. רגע, 5 דקות אנחנו עושים. הנה, אני עומד בדיוק כאן. אני מדבר לשם. אני עושים פה בדיקה. חבר'ה, מי שחושב שזה צד ימין להצביע. זהו, לא צריך להצביע יותר. טוב, האמת שאני צילמתי גם שמאל וגם ימין. אולי אני טעיתי, למרות שלדעתי זה ימין. אבל... טוב, הפלתם לי את השיעור. הפלתם לי את השיעור. בואו נמשיך הלאה. צד ימין צריך להיות... רק ישיבת בית שמאי יכולים להפיל שיעור. צד ימין של הפה, כמו בתמונה מקודם, צד שמאל אוחזת את השופר, ימין שלא ייפול. יש כאלה מחזיקים כמה שופרות, למה? בגלל שלא מתאמנים מספיק, הכמויות של רוק יוצאות לתוך השופר, ואז אי אפשר לתקוע, חייב להחליף כל פעם שופר. אז ימין מחזיקה, לא ללחוץ לשפתיים, ישר. זה למעלה וזה למטה, לא להתווכח. למעלה, זה מאמץ מאוד גדול. למטה, זה מאוד קשה לתקוע. בסדר. קודם כל הרב יוסף כהן הוא תלמיד חכם. אם הוא עושה, ככה צריך. זהו, אני מתבטל. אני לפני שנים הגעתי לאיזה... כשהגעתי למניין של אברכים, אז התחלתי לתקוע תקיעות של רש"י. זה הוא עזר ללמוד, דנו בסוגיה, בתקיעות של רש"י, תלמיד חכם כזה, כל שנה לשמוע ממנו, תקיעות שופר. טוב, למטה זה מאוד מאוד מאמץ. אבל בפשטות, בשער רצינו כתוב, יש להגביה קצת את פה השופר למעלה. יש שיטה שזה פה השופר על האלוקים בתרועה, הרמ"א אומר למעלה, פשטות זה הפה, אבל הוא כותב שיהיה השופר קצת למעלה. בסדר?
למעלה זה מאוד מאמץ, למטה מאמץ מאוד, תנסו לשיר, כיוון מטה זה מאוד קשה, ישר, ימין, אוחזת, זאת הצורה הנכונה, ימין, שמאל מחזיקה. אם הוא שם אצבעות, באיזה יד להחזיק את השופר? איזה אצבעות? לא לשים אצבעות. אם הוא שם, תשאל את מי ששם. טוב, נקיים לשופר, אנחנו כבר מסיים. יכול ליתן בתוכו מים או יין לצחצחו, מרגליים, אפילו בכל אסור, מפני הכבוד. השופר מתמלא רוק, יש לנו בעיה, מה קורה לשופר רטוב? יכול להתלה. יכול להרכיב, זה אוכל אותו. אלכוהול מתנדף. לכן אנחנו ננקה את זה באלכוהול, והוא מתנדף. ואז השופר נשאר יבש. כן, במרוקאי צריך לשים... מה עם ערק? שופר במחיר הקרם. כמה עולה שופר טוב? בחנות מודדים לפי גודל. גם שופר זול, אם הוא נוח לפה שלנו, זאת פיה מאוד מאוד גדולה. יש כאלה לא הצליחו לתקוע בזה. ויש כאלה שטוב להם פיה קטנה. לשים להם שהפה יהיה קטן, נוח, שתקיעה יוצאת. כדאי קודם להתאמן על סתם שופר בבית, אחרי שאנחנו יודעים לתקוע, אז לבוא לקנות שופר שמתאים לפה. הידור מצווה, שופר נאה, זה לי ואין בהו, נאה לפניו במצוות, אומרת הגמרא, זה לפניו סוכה נאה, לולב נאה, שופר נאה. ודאי ששופר יפה, זה כלי והנבאו, אפשר לראות, זה שופר מאוד ארוך, פייה מאוד ארוכה. דעתי דורש הרבה הרבה מאמץ. כך כותב היסוד בשורש העבודה. כל תקיעה ותקיעה שישמע מהתוקיעה, יחשוב במחשבתו בשמחה עצומה. אני מקיים בשמי התקיעה הזו מצוות עשה, שציווני בורי יתברך שמו, כוונתי לתת לו יתברך נחת רוח בזה. כל הרעיון של התקיעות, כל מה שדיברנו, צריך להיזהר לא להישאר למעלה בשכל, לתת וידעת והשיבות על לבביך ולכוון, לקיים נחת רוח. דיברנו היום, המקורות, תהליך עשייה, הצורך בתעודת כשרות, שופר הכשר והפסול, מנהגי עדות, צורת השופר, גודל, קול, אופן תקיעה, אחיזה נכונה, ניקיון, טכניקות מהשטח, בחירה של השופר הנכון. תודה רבה לשופרות נאבי, תודה רבה. אני אוכל, תודה לרב נקי. בעצם לידי שימוש.